כולם יודעים שבמדבר, אחד מהניסים הכי גדולים, זה באמת היה נשיאת הארון. איך נושאים את הארון? הארון היה כל כך, כל כך כבד, ובני קהת שעמדו במשימה הקשה הזאת, איך הם הצליחו להרים כזה משקל? אז הגמרא אומרת, הארון נושא את נושאיו. זה לא היה שהבני קהת הם אלו שהיו כל כך חזקים, אלא שהם ידעו שבאמת מי שמקדיש את חייו לנשיאת הקדושה, באיזשהו מקום הוא קולט שהקדושה היא זה שנושאת אותו, ולא הוא נושא את הקדושה. אצל הרב מצ'ורטקוב ראו את זה במוחש. איך? היה מנהג בבית ריז'ן, כן, הצ'ורטקובר בא מהשושלת של ההליגי רב ישראל ריז'נה, שבשמחסטוירה כל הרבז היו אלו שעשו הגבה. ודווקא עשו הגבה עם הספר התורה הכי כבד. וידוע לצ'ורטקובר רבז שהוא בקושי אכל, בקושי ישן, ולא רק זה, גם איך עושים הגבה בשמחסטוירה? עושים את זה הפוך. והנה הרבי ניגש להגבה והוא מרים את זה בלי שום בעיה. כאילו זה הדבר הכי קל בעולם. אז ניגשו לרבי, רצו להבין איך הרבי מצליח. עם כזה משקל, איך הרבי עושה את זה? אז הרבי אמר, מי שחושב שהוא זה שמרים את התורה, הוא באמת לא יכול להצליח להגביה. אבל מי שיודע שהתורה היא זה שמחזיק אותו, הוא בסך הכל ניגש לספר תורה והתורה מגביה את עצמה. יהי רצון שנזכה להיות מתלמידיו של הצ'ורטקובר, תמיד לדעת שהארון באמת נושא את נושאיו.